כשהלכתי עם אמא לסידורים, רציתי כל מיני דברים, ואמא אמרה, איזה תאבון גדול! דבר אחד בבקשה, וזה הכל. תחפושת של נמר או אוטו אמיתי, מחזיק של מפתחות, סולם שלי פרטי, כדור ברבור אולי בכלל מן צמד סנפירים, ומתחשק לי גם עוגת גבינה עם פירורים. כל כך הרבה דברים רוצים להיות שלי, כל כך הרבה דברים יפים שמחכים רק לי, אז איך אפשר לבחור? תגידו לי אולי לבחור דבר אחד ודי. מעיל חדש ירוק או אופני הרים, חליל עם נקודות או רשת פרפרים, חישוק בקבוק אולי בכלל תספורת משונה, ואז ללכת לצלם ולעשות תמונה. כל כך הרבה דברים רוצים להיות שלי, כל כך הרבה דברים יפים שמחכים רק לי, אז איך אפשר לבחור? תגידו לי אולי לבחור דבר אחד ודי. חיצים ממטרה או חרב אבירים, תמרור אדום עצור כפפות של שוערים, מנעול ענק אולי בכלל מן אוהל של קרקס, וגור של אריות קטן יוצא וגם נכנס. ואז חזרנו הביתה ואכלנו ארוחת ערב, ואמא שאלה, נו, מה החלטת? ניסיתי להגיד לה, אבל זה מה שיצא לי מהפה. תחפושת של נמר או אוטו אמיתי, מחזיק של מפתחות, סולם שלי פרטי, כדור ברבור אולי בכלל מן צמד סנפירים, ומה יהיה עם העוגת גבינה עם פירורים? אז הלכתי לחדר שלי ושיחקתי קצת עם האוטו שלי, שהוא לא ממש אמיתי, אבל הוא די נחמד. ואחר כך הבקעתי גול עם הכדורגל הישן שקיבלתי מסבא, ובכלל שכחתי את כל הדברים שראיתי בעיר. ולא תאמינו, כשנכנסתי למטבח גיליתי שאמא הכינה לי עוגת גבינה כמו שאני אוהב, עם פירורים!